את הדוח. מכירים את הקטע הזה שהשליח של וולט מתבאס שלא נתתם לו טיפ? אז אתמול נחשפנו לקטע בינלאומי כזה. סוכסוכים בהנהלת וולט העולמית. שליח החברה באירופה, מר נפתלי בנט, המחלטר במקביל גם כראש ממשלת ישראל, נזף באוקראינה על חוסר הכרת הטוב לשליחותו ברוסיה. הוא מתח ביקורת על כך שנשיא אוקראינה, זלנסקי, מתמהמה עם התשובה על התנאים שהציב לו הדיקטטור פוטין להפסקת הלחימה. בפני זלנסקי עומד את החלטה לא פשוטה, תדרך בנט או מי ממקורביו את התקשורת, לסיים את המלחמה עם ויתורים כואבים, או לדבוק בתדמית הזוהרת שצבר מאז המלחמה. נכון לעכשיו אוקראינה נלחמת על חייה מול פולש אכזר, מיליוני פליטים, עולמם חרב עליהם, מציפים את אירופה, אבל שליחינו לענייני העברת מסרים מטיף להם מוסר, הוא נעלב. קטנוני, מביך, מזיע ממאמץ לקבלת קרדיט, זה המחמאות. שימו לב, עד לפני שבוע, שופרות הממשלה הסבירו לנו שזלנסקי בצד הנכון של ההיסטוריה. כעת נדמה כי מבין השיטין מזדחלת לטענה לפיה אם ידחה זלנסקי את הצעת פוטין, הוא עלול למצוא את עצמו בצד הלא נכון של ההיסטוריה. והרי הצד הלא נכון של ההיסטוריה אינו מקום שאתה רוצה להיות בו, אפילו שהיית בו שבוע שעבר, למרות שאז הוא היה נכון, אבל עכשיו הוא לא נכון. ואם כבר הצד הנכון של ההיסטוריה, הבוקר אמרי נשיא המדינה, יצחק בוז'י הרצוג, בפגישה היסטורית עם מנהיג טורקיה, ארדואן, בשליחות הממשלה, ושר החוץ וראש הממשלה החליפי, יאיר לפיד. כזכור, היחסים בין ישראל לטורקיה עלו על סרטון לפני 14 שנה בעקבות מבצע עופרת יצוקה, ומשט המרמרה, ואף החריפו אחרי שארדואן נעלב כשלפיד השווה אותו לנתניהו. לא ניתן לו! תקשיב לכיכר, ביבי, תקשיב לכיכר! לא ניתן לך! לא ניתן לך להיות ארדואן, לא יהיה פה רודן טורקי, לא ניתן! לא ניתן! לא ניתן! מסתבר שכן, מסתבר שהצד הנכון של ההיסטוריה בכל הקשור למר לפיד נוטה להתחלף. בעבר הלא רחוק לפיד היה חלק מהקולות הקולניים שקראו לנתק את היחסים עם טורקיה ותקף חדשות לבקרים את מדיניותו של הנשיא הטורקי. מי שמכחיש את הרצח של מאות אלפי ילדים ברצח העם הארמני שלא יטיף לנו מוסר, ומי שלוקח חלק ב... אחריות על מה שקרה בסוריה בשנים האחרונות, ששם יותר מחצי מיליון אנשים נהרגו, ביניהם עשרות ומאות אלפי ילדים, כשהוא משתף פעולה עם איראן והחיזבאללה, גם כן, שלא יטיף לנו מוסר. אז עכשיו, ארדואן פרטנר? ישראל bir terör devletidir. Ve bir terör devleti olarak da şu anda attığı adımlarla bunu ispatlamaktadır. השאלה היא, מה ישראל מרוויחה מחידוש היחסים עם טורקיה? כי מה טורקיה מרוויחה, אנחנו מבינים. טוב מאוד. יש פה אירוע מאוד מוזר, שבו ארדואן מגיע אל עברי פי פחת מבחינת מעמדו הבינלאומי, הלחץ האמריקאי עליו, המצב הכלכלי של הכלכלה הטורקית הקורסת, ואז... פתאום, באיזה הפתעה, הוא מתחיל להתחנף לישראל כדי לנסות לצאת מהבור. בדיוק, צריך אותנו הרבה יותר ממה שאנחנו צריכים אותו. ודאי, וישראל מיד ממהרת להושיט לו יד ולהוציא אותו מהבור, בלי שהוא עשה עוד דבר כדי להרוויח את הדבר הזה. זה לא אני אמרתי. זה ברק רביד. האם שר החוץ שלנו רוצה לנפנף בהישגים מדיניים מדומיינים למרות שישראל מקבלת מטורקיה בתמורה כלום? האם ישראל בפועל מתפקדת כווסלית של ממשל ביידן? ומה הטעם לפגוע ביחסי ישראל עם יוון וקפריסין? הרי רק בשבוע שעבר לפיד זכה לחזרה על ארבע לפולין, אחרי שבאוגוסט האחרון הוא ניתק איתה את היחסים הדיפלומטיים. פולין אישרה היום לא בפעם הראשונה חוק אנטישמי ולא מוסרי. הוריתי הערב לממונה על השגרירות בוורשה לחזור מיד לישראל להתייעצויות ללא הגבלת זמן. השגריר החדש לפולין, שאמור היה לצאת בקרוב לוורשה, לא יצא לפולין בשלב זה. יצא.
וואלה, לא יודע אם אנחנו נמצאים בצד הנכון של ההיסטוריה, אבל סבירות גבוהה שהמוח של מר לפיד לא נמצא בצד הנכון של הראש. מה היה לנו השבוע? אחד, בווינה הולך להיחתם הסכם גרעין עם איראן והממשלה שלנו, קרפיונים. שניים, המדינה מבקשת דחייה מבג"ץ פינוי חאן אל-אחמר בתירוץ שראש הממשלה עסוק בתיווך במלחמה באוקראינה. שלוש, ראש הממשלה נוזף במנהיג שמתגונן באותה מלחמה באוקראינה בגלל שהוא לא מחא כפיים לשליחותו. ארבע, שר החוץ משחק קלאס על הצד הנכון והלא נכון של ההיסטוריה. וחמש, העיקר שמנענו בחירות חמישיות.